שלום לכולם, שיעור בספר מסילת ישרים, שיעור מספר 4, המשך פרק א', בירור כלל חובת האדם בעולמו. הממשיכים, כללו של דבר, האדם לא נברא בעבור מצבו בעולם הזה, אלא בעבור מצבו בעולם הבא. אלא שמצבו בעולם הזה הוא אמצעי למצבו בעולם הבא, שהוא התכליתי. זאת אומרת שמצבו של האדם בעולם הבא הוא תכליתו של האדם. מה יהיה מצבו? אדם צריך לבחון במעשיו כאן בעולם הזה ולשקול איפה אני רוצה לעמוד בעולם הבא. מה אני רוצה שיהיה לי בעולם הבא? בית קטן, מעופש, רעוע, ישן, או אני רוצה פנטהאוז ענק בעולם הבא עם כל ההטבות. מה אני רוצה? אומר הרמח"ל, העולם הזה הוא אמצעי למצבו בעולם הבא. האדם מכין במעשיו את השבת, שהעולם הבא הוא מעין שבת. השבת יותר נכון היא מעין עולם הבא. על כן, תמצא מאמרי חכמינו זיכרונם לברכה רבים, כולם בסגנון אחד, מדמים העולם הזה למקום וזמן ההכנה, והעולם הבא למקום המנוחה ואכילת המוכן כבר. והוא שאמרו במשנה באבות פרק ד', העולם הזה דומה לפרוזדור, ככה גם הובא בגמרא בעירובין כ"ב, היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. זאת אומרת, היום לעשות את התורה והמצוות, ומחר לקבל את שכרם. בעבודה זרה דף ג', מי שטרח בערב שבת יאכל בשבת, ומי שלא טרח מה יאכל? מה יבשל בשבת? במדרש קהלת פרשה א', העולם הזה דומה ליבשה והעולם הבא דומה לים. זאת אומרת שאם אין האדם מכין לו את צרכיו ביבשה, זאת אומרת אם הוא לא מכין צידה על הדרך, אז מה הוא יאכל בים? לא יכין חכה אפילו, לא יכול לדוג בים, לא הביא גפרורים, איך יסיק אש, איך יבשל. פה זה הזמן ההכנה, כדי ששם יוכל לאכול וליהנות ממה שטרח עליו. ותראה באמת שכבר לא יוכל שום בעל שכל להאמין שתכלית בריאת האדם הוא למצבו בעולם הזה. הרמח"ל יביא לנו כאן בעצם שתי ראיות מכוח השכל והסברה להוכיח שלא ייתכן לחשוב שהעולם הזה ותענוגותיו הם מטרת הבריאה. זאת אומרת שאי אפשר להאמין שטובת העולם הזה היא המטרה למענה נברא האדם. כי מה הם חיי האדם בעולם הזה? זאת אומרת, מה החשיבות והמעלה שלהם? או מי הוא שמח ושלב ממש בעולם הזה? ימי שנתנו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, ואוהבם עמל ואבן, שם בתהילים צדיק. פרש רש"י על הפסוק הזה, וכל הגדולה והשררה שיש לו לאדם בימים אלה, אינם אלא עמל ואבן. כל מה שהוא הגיע לגדולה הזאת הוא בעמל ואבן. אומר הרמח"ל, בכמה מיני צער וחולאים ומכאובים וטרדות, עד שהוא הגיע לאן שהוא הגיע. ואחר כל זאת מה מגיע? הוא הגיע לגדולה. בסופו של דבר, מה קורה? אומר הרמח"ל, ואחר כל זאת המוות. אחד מיני 1000 לא יימצא שירבה העולם לו הנאות ושלווה אמיתית. אולי תמצא אחד מ1000 שבאמת יש לו שלווה אמיתית ואת כל העונה, והעולם מספק לו את כל ההנאות. וגם הוא, אילו יגיע, אותו אדם שתמצא אותו אחד מ1000 שבאמת נהנה בעולם הזה, אילו יגיע ל100 שנה, כבר עבר ובטל מן העולם. זאת אומרת, הוא כבר ב100, המחשבה שלו לא צלולה, ההנאות העולם הזה כבר לא מעניינות אותו, הוא כבר כאילו לא שייך לעולם. לכן אומרים חז"ל, כבר עבר ובטל מן העולם. ולא עוד, אלא שאם תכלית בריאת האדם היה לצורך העולם הזה, לא היה צריך מפני זה שתנופח בו
נשמה כל כך חשובה ועליונה, שתהיה גדולה יותר מן המלאכים עצמם. כל שכן שהיא, הנשמה, אינה מוצאה שום נחת בכל עינוגי זה העולם. והוא מה שלימדונו זיכרונם לברכה במדרש קהלת פרשה ו', וזה לשונם. וגם הנפש לא תמלא. זאת אומרת שהנפש לא תשיג את אהבתה, אף על פי שבעל הנפש עמל את אהבתה. הוא עמל להשיג, אבל הנפש לא תמלא. משל למה הדבר דומה? לעירוני, בן עיר, שנשא בת מלך, אם יביא לה כל מה שבעולם, אינם חשובים לה כלום, שהיא בת מלך. בן עיר נשא אישה מהמלוכה, מה יביא לה? אם מהמלוכה יש לה את כל האוצרות, יש לה את כל התכשיטים, הכל היא גדלה על זה. זה לא חשוב לה שום דבר. כך הנפש, אילו הבאת לה כל מעדני עולם, אינם כלום לה. למה? שהיא מן העליונים. לכן אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, משנה באבות פרק ד', על כורחך אתה נוצר ועל כורחך אתה נולד. כי אין הנשמה אוהבת העולם הזה כלל. הנשמה לא אוהבת את הנאות העולם הזה, אלא אדרבה מואסת בו. אם כן, ודאי לא היה בורא, הבורא יתברך בריאה, את הנשמה, לתכלית שהוא נגד חוקה ונמאס ממנה. הקדוש ברוך הוא לא היה בורא תכלית כזאת שהיא נגד טבעה של הנשמה ונמאס ממנה. אז לכן אי אפשר לומר שהעולם הזה הוא העיקר. אלא בריאתו של האדם, תכליתו, למצבו בעולם הבא היא, ועל כן ניתנה בו נשמה זאת, כי לה ראוי לעבוד, ובה יוכל האדם לקבל השכר במקומו וזמנו. שלא יהיה דבר נמאס אל נשמתו כעולם הזה. זאת אומרת שהעולם הבא, שביל הנשמה, הוא אהוב. אלא אדרבה, העולם הבא נאהב ונחמד ממנה, וזה פשוט. והנה אחר שידענו זה, מהו תכלית קיומנו בעולם הזה? זה קיום מצוות, להיות טוב יותר, ללמוד תורה. נבין מיד חומר המצוות אשר עלינו, ועיקר העבודה אשר בידינו. כי הנה אלה הם האמצעים המביאים אותנו אל השלמות האמיתית. מה מביא אותנו לשלמות האמיתי? קיום שלם של כל המצוות, אשר בלעדם לא יושג כלל. זאת אומרת, בלי קיום המצוות, קיום שלם של המצוות, השלמות האמיתית לא תושג. אולם ידוע כי אין התכלית מגיע, המטרה לא מושגת במלואה, אלא מכוח קיבוץ כל האמצעים אשר נמצאו ואשר שימשו להגיעו. להגיע לתכלית צריך אדם לרכז ולאסוף את כל האמצעים העומדים לרשותו ולהשתמש בכולם. כל כוחו שקיים את המצוות בכל כוחו. וכפי כוח האמצעים ושימושם, כן יהיה התכלית הנולד מהם. באותה מידה תושג התכלית היוצאת הנוצרת מן האמצעים הללו. כמה שאדם מתאמץ, באותה מידה תושג התכלית. בכל הפרש, כל שינוי קטן שימצא באמצעים, תיבחן תולדתו בבירור וודאי, בהגיע זמן התכלית הנולד מקיבוץ כולם. לפי התוצאה, אתה תוכל לראות כמה אדם משתדל עם האמצעים. כמו שכתבתי, וזה ברור. מעתה ודאי הוא שהדקדוק שדוקדק על עניין המצוות והעבודה, שהם השמירה והקיום המדויקים של כל הפרטים, מוכרח שיהיה בתכלית הדקדוק, כאשר ידקדקו שוקלי הזהב והפנינים לרוב יקרם. זאת אומרת שאדם ידקדק באמצעים ובכוחותיו בעניין המצוות, כמו שמדקדקים בשקילת אבנים יקרות. כי הם יקרים, אז אדם משתדל, זה על המיליגרם. ככה אדם מתייחס למצוות. כי תולדתם נולדת בשלמות האמיתי והיקר הנצחי, שאין יקר למעלה ממנו. נמצאנו למדים כי עיקר מציאות האדם בעולם הזה הוא רק לקיים מצוות ולעבוד ולעמוד בניסיון. והנאות העולם
אין ראוי שיהיו לו אלא לעזר ולסיוע בלבד, שיהיה לו נחת רוח ויישוב הדעת. מה ההבדל בין נחת רוח ליישוב הדעת? נחת רוח הוא מצב של רגיעה נפשית ללא הפרעה פנימית או חיצונית. כשאדם נמצא במצב נפשי רגוע, אין לו משהו בפנימיותו שמפריע לו, או גם בחיצוני, אז זה אומר שיש לו נחת רוח. מה זה יישוב הדעת? זה מצב של דעת מיושבת וצלולה, בהיותה פנויה מדאגה ומטרדה. כשאדם פנוי מדאגות וטרדות, הדעת שלו מיושבת וצלולה, וזה נקרא יישוב הדעת. אז הנאות העולם, מה התפקיד שלהם? הם צריכים להיות לו לעזר ולסיוע, בשביל שיהיה לו נחת רוח ויישוב הדעת, למען יוכל לפנות ליבו אל העבודה הזאת המוטלת עליו. ואומנם ראוי לו שתהיה כל פנייתו רק לבורא יתברך, ושלא יהיה לו שום תכלית אחר בכל מעשה שיעשה, אם קטן, אם גדול, אלא להתקרב אליו יתברך ולשבור כל המחיצות המפסיקות בינו לבין קונו. הנה כל ענייני החומריות והתלוי בהם. אומר הרמח"ל, המטרה של האדם היא שתהיה לו רק פנייה לקדוש ברוך הוא, לא תכלית אחר. לא תהיה לו רדיפה אחר הפרנסה, או יחפש מעמד חברתי, וכל מיני דברים שנובעים מחומריותו של האדם. או מבחינה פנימית, מידות רעות, או מושכות את האדם לעולם הגשמי, כגון אנוכיות, עצלות, גאווה, שהן המידות האלה מושכות אותו דווקא יותר להתגדל בעולם הגשמי ולא בעולם הרוחני. אומר הרמח"ל, האדם צריך שכל התכלית שלו, כל המגמה, היא רק לחפש מה יכול לקרב אותו לקדוש ברוך הוא. עד שימשך אחריו יתברך, ממש כברזל אחר אבן השואבת, מגנט. וכל מה שיוכל לחשוב שהוא אמצעי לקורבה הזאת, כל מה שיכול לקרב אותו לקדוש ברוך הוא, כל אמצעי, ירדוף אחריו ויחוז בו ולא ירפהו. וכל מה שיוכל לחשוב שהוא מניעה לזה, שמרחיק אותו מהקדוש ברוך הוא, יברח ממנו כברוח מן האש. וכעניין שנאמר בתהילים סמך ג', דווקא נפשי אחריך, בי תמך ימיניך. דווקא נפשי, הרי הנפש מצד עצם טבעה, שואבת להידבק בבורא, לכן דווקא נפשי אחריך, בי תמך ימיניך. אם האדם משתדל בהשגת המטרה של דווקא נפשי אחריך, בגדר התעוררות מלמטה שהוא מתעורר ורוצה להתקרב להשם, אז יזכה לעזר ולסיוע מאת השם יתברך על ידי בי תמך ימיניך, שהיא בעצם התעוררות מלמעלה. לכן מעשיו של האדם, כמו שאמר רבי עקיבא, מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך. אם המעשים שלך הם להתקרב להשם, אז תהיה התעוררות מלמעלה של בי תמך ימיניך. כיוון שבהיותו לעולם, אומר הרב, אינה אלא לתכלית הזה, דהיינו להשיג את הקורבה הזאת לקדוש ברוך הוא, במלטו נפשו מכל מונעיה ומפסידיה. למה כפל כאן הרמח"ל? מה ההבדל בין מונעיה למפסידיה? מבאר כאן בביאור, יש דברים המונעים, כלומר מבטלים לגמרי את השגת התכלית הזו, ויש המפסידים. האדם נמצא כאן בעולם הזה באיזה מסלול, הוא בפרוזדור, כמו משחק, שעכשיו הוא צריך מה שנקרא, הוא מהלך בדרך והוא צריך להימנע מהמכשולים. אז הוא מתקדם, בעצם כמעט בבוקר יהיה התקדמות, ובאים מכשולים, והוא צריך לקפוץ שמאלה, ימינה, לא להיפגע. אז יש דברים המונעים, כלומר מבטלים אותו לגמרי, מבטלים לגמרי את השגת התכלית הזו, ויש המפסידים, שהם מפחיתים את ההשגה בשלמות הראויה, או משחיתים ומקלקלים אותה לאחר שהושגה את ההתקרבות הזאת. לכן אומר הרב, מונעיה ומפסידיה. והנה אחר שידענו והתברר אצלנו אמיתת הכלל הזה, כלל חובת האדם בעולמו, יש לנו לחקור על פרטיו לפי מדרגותיהם מתחילת הדבר ועד לסופו. כמו שסדרם רבי פנחס בן יאיר במאמר שלו, שם בעבודה זרה דף כף, שהבאנו כבר בהקדמתנו. והם הזהירות,
הזריזות, הנקיות, הפרישות, הטהרה, החסידות, הענווה, יראת החטא והקדושה. כל אלה הם מדרגות שהרמח"ל בנה את הספר על המדרגות האלה, על פי ברייתא שכתב אותה רבי פנחס בן יאיר.